אתם איתנו, ערוץ 20, משאל עם, אנחנו עם העם, לא עם הסוקרים, לא עמנו גבע. אנחנו רוצים לדבר. למה צריך לעשות סקרים שאפשר ללכת לעם ולדבר איתם ישירות ולדעת מה המצב? הבחירות מתקרבות, אין מה לעשות. עכשיו אנחנו רק על הבחירות. אנחנו רוצים לדעת מה יקרה בבחירות, מה, איפה. אנחנו רוצים את הסקרים שלנו האמיתיים, לא את הסוקרים שמסקרים, את האנשים עצמם, את אלה שמצביעים באמת בקלפי, שיספרו לנו מה הם מצביעים. והנה זה המשאל עם על הבחירות, רוצים לדעת מי המפלגה באמת שתקבל את מרב הקולות, מי אחריה, מי אחריה. בוא נעשה את זה. משאל עם, מתחילים! אנחנו מתחילים משאל עם, עצור! מה שלומך? אני יכול לשאול את השאלה, אנחנו ממך? עידן. עידן, שאלה פשוטה, חדה, אתה הולך, אתה אומר לי. בבקשה. מה אתה מצביע בחירות? וואו, אני עוד לא יודע. מה נראה לך הכיוון? אז תגיד, תגיד אולי, תגיד אולי, תגיד בלי נדר, בלי נדר. מה לא? לא, בלי נדר, מה כן? מה לא? אני באמת לא יודע, אני מתלבט. בלי נדר, אז תגיד, מה אתה מתלבט? מה אני אעזור לך? זה יפתיע אותך, אני מתלבט בין יאיר למרב לליברמן, זה ממש שונה. אוקיי. אבל... אז מה נראה לך? מה כן? רק לא מי. לא, הבנתי, זה הבנתי, אז אתה אומר שכיוון, יאיר הוא הראשון. אני מתלבט, אני חושב דווקא ליברמן. ליברמן? כן. אוקיי, למה? אבל שזה למה קטן? מה מצא חן בעיניך אצל האיש המקסים, הנהדר, המתוק הזה, שהוא כזה כולו חן ודבש? אני חושב שהיחס שלו לעניין של האפליה, כלומר, הטיפול הלא שוויוני בקורונה, אכיפה לא, לא, אכיפה בררנית קראו לזה, כן? אז הוא האיש שיפתור את זה. כן, הוא גם הוכיח את זה בעבר. איפה? כשהוא לא הסכים לשבת איתם בממשלה. עכשיו, חוץ מזה יש את מרב שהיא אשת עקרונות. אני אוהב שאנשים פועלים על פי עקרונות ולא גחמות אישיות ואינטרסים. אז ליברמן ומרב, וגם יאיר יש לו קצת עקרונות. יאיר פשוט הוא הכוח הכי גדול כנגד ביבי, אז אני אומר, לרכז לשם את הכוח, אבל... אז נסגרנו ליברמן בינתיים, כאופציה. מה קורה איתך, צדיק? איך קוראים לך? אני יוחאי. יוחאי, אתה נראה טוב, אתה נראה טוב. תודה, תודה. יוחאי, שאלה פשוטה לי אליך. כן. מה תשים בקלפי? יש לנו ליברמן אחד וזה יורא. כן. אני אף פעם לא בחרתי. אין לי דעה פוליטית. אתה פתק לבן. פתק לבן. אפשר השנה שאולי תשנה את החלטתך? מה אני אקבל תמורה? אני אתן לך בתנה כוס של מיץ תפוזים. טוב, איזה פתק אתה תרצה שאני אעשה? לא, מה שאתה תרצה, אני רק תשים פתק. נשים. תגיד מה אבל, ואז תקבל את מיץ תפוזים. מה שתגיד לי. לא, אתה תקבל, מה? אין לי דעה, זה לא משנה לי. עד כדי כך? עד כדי יותר מכך. לא מעניין לך כלום. לא. לגמרי. אתה יודע מה, שכנעת אותי. אתה לא מצביע. הלך המיץ תפוזים. איך קוראים לך? אהלן, רותם. רותם, מה מצביעים בבחירות, רותם? אני כנראה מצביע כחול לבן, בני גנץ. וואו, אתה היחידי. אתה היחידי שהולך לעשות את זה. אני מקווה שלא. סתם, מה למה דווקא הוא אחרי ההצלחה הגדולה מהפעם הקודמת? אני חושב שהוא באמת הצליח מאוד. באמת? אני חושב שהוא הגן עליי במשך כל הקדנציה של ביבי האחרונה. הוא היה שם לבלום תהליכים לא דמוקרטיים. ואני גאה בו. הוא התרסק, הוא התרסק. הוא התרסק, כי הוא הלך עם מישהו מאוד אכזרי, אבל הוא הלך בשבילי, והוא היה בשבילי שם. אתה נותן, ומה יקרה עם הכל הזה? חס ושלום ילך לאיבוד. אני אנסה להרגיש מה קורה לקראת. אם לא, אז אני אתן עבודה, שמאל, מרץ. אבל כרגע זה ככה, כחול לבן, ארבעה מנדטים אולי יהיה לו, ואולי יותר, ואולי גם חס ושלום פחות. אם אני ארגיש שפחות, אז כנראה אני אלך יותר לכיוון עבודה, מרץ. אוקיי, גם מרץ יכול לחס ושלום, אז בואו, לך על עבודה, לך על בטוח. אז אתה אומר, כרגע אנחנו בגנץ, אבל כרגע המשאל שלנו זה בגנץ. יפה. יפה, יש לנו את גנץ, יש לנו ליברמן, יש לנו פתק לבן. כן, ומה? אפשר להקים ממשלה. להקים ממשלה כבר, בוא נעשה קואליציה. תודה רבה, יקירי, תודה רבה. בוא נשנייה, לא דיברתי איתך, הוא צודק. דקה, איך הוא ממך? רק תגיד את השם, שם, שם. רמי. רמי, רק שאלה אחת אתה הולך, מה מצביע בבחירות? וואי, אני גם מתלבט, אבל יש מצב שאני גם אצביע כחול לבן. גנץ. כן. בוא'נה, גנץ פה להיט בירושלים. בוא'נה, אתם הארבעה היחידים שמצביעים לו. הבן אדם לא עשה שיקולים פוליטיים, קפץ לממשלה, הצטרף לממשלה. לדעתי כן היווה שם איזשהו כוח. אני חושב שקצת יושרה וזה, זה לא דברים שצריך להתבייש בהם. כן, אני... הוא מתאים לפוליטיקה האיש הזה לדעתך? אם הוא מתאים לפוליטיקה? וואלה, תקשיב, כמה ש... אתה יודע, כאילו, לא מתאים לפוליטיקה, חלש וזה, אבל בוא נראה, בן אדם עומד שם. שומר על...
שומר על, על העקרונות שלו, מייצג, לקח חצי ממשלה, כמו שהוא אמר. אני חושב שזה כן ראוי להערכה. תקשיב, כל, אחרי כל המתקפות האלה, שהוא סופג מכל כיוון, ועדיין הוא נשאר ועומד וזה, אז וואלה, אולי כן, אולי הוא לא כזה חלש כמו שמנסים לצייר אותו. יאללה, אז בני גנץ! בואנה, בני גנץ היום פה הולך לראש הממשלה בקרוב. שיהיה לו בהצלחה. תודה רבה, כל הכבוד. הגיע הזמן לשינוי, מספיק. אני יודע שאתם ערוצים היום אוהבים את ביבי, אבל יאללה. לא, חס ושלום, אנחנו רוצים שינוי. שינוי זה טוב. תאמין לי, לא משנה. בנט, איך קוראים לו? אני אעזור לך. סער, לפיד, יאללה, אפשר להתחדש, מספיק, כן. כן, להחליף. ראש ממשלה שיתעסק בעצמו, ואתה יודע, שיתעסק במדינה, ולא רק בעצמו, ולא רק במשפט. אתה נשוי? נמאס עוד לא. בקרוב. שתתחתן, תרצה להחליף את אשתך מדי פעם? למה, זהו, אני צריך עכשיו, התחתנתי עם ראש ממשלה, אי ואבוי, התחתנו עם ראש ממשלה. ביי, התראות. מה שלומך? יצרי, איך קוראים לך? מיכל. מיכל. מיכל? לב, לב. לב, תגידי לי, מיכל לב, מה את מצביעה בבחירות? אני לא מצביעה. לא, אבל אם לא, תגיעי לקלפי, מה תצביעי? אני לא חשבתי עוד על זה. בוא נחשור רגע את הכיוונים שלך. אנחנו רוצים לראות לאיפה את הולכת. מה התחושה? אני תמיד בחרתי ביבי. אוקיי, הבנתי. אז לא יודעת כרגע. ביבי כנראה. כן. ברוך השם. למה ביבי? כי הוא מנהיג ממש טוב. מנהיג ממש טוב, ביבי. אוקיי. ממש טוב, עוד נשאיר איתו, כן. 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 אז את אומרת ביבי זה הכי טוב. אני לא מכירה משהו כרגע אחר. בסדר, רשמתי. תודה רבה לך. מה שלומך יקירי? איך אתה מרגיש הבוקר? אחלה, תודה. שמך בישראל? עידן. עידן, בחול, איך קוראים לך? עידן? לא, איידן. איידן! איידן, מה אתה לא יכול להצביע בבחירות? וואי, זה ביני לביני. כן, אבל הכיוון, לא, אל תגיד לי מה, אבל תגיד לי רק את הכיוון. באמת, זה הדיסקרטיות היא טובה. לא רוצה לספר את זה? למה? לא, זה כדאי, אתה סתם, אתה עוד לא אומר, אתה גם יכול להחליף. סתם, לראות, אנחנו רוצים לראות מה הכיוון פה של ירושלים. לא איתך. לא. סודי ביותר. לא ביותר, אבל אשתי יודעת. בונה, אני אתפוס את אשתך, אני אשאל אותה. יפה מאוד. עצור! מה שמך? אריאל טל. בן כמה אתה? 18 וחצי. יפה, מה אתה הולך להצביע פעם עכשיו בבחירות? ליכוד. ביבי. כן. נמק, תסביר ותפרט. אני למה? אני מרגיש שהוא עושה את העבודה שלו כמו שצריך. אתה רוצה שהוא ימשיך? גיל שלי. יפה, מהגיל שלך זה גיל נכון. אתה אומר ביבי. כן. כל הכבוד, רשמנו ויפה מאוד. ייצרו בבקשה, אדוני, רבותיי, לא ללכת, לא ללכת, לא ללכת. שמך בישראל. כן, עולה חדש, אפרים. Je m'appelle Odette, comment tu t'appelles? Magnifique, Gérard, je m'appelle Gérard. Comment tu t'appelles? Déborah. Déborah, on l'élection? Oui. Le vote, Mata Matsbia? Qu'est-ce que tu veux? Eh bien, moi, j'aime beaucoup Bibi. Bibi, alors, Bibi, et toi? J'hésite avec Bennett. Bennett, Bennett et Bibi. B et B. Pourquoi Bibi? Pourquoi Bibi? Parce qu'il a fait ses preuves. Depuis déjà tellement d'années, depuis tellement de mandats. On sait ce que l'on a. Comme il faut. On sait ce que l'on a aujourd'hui. On ne sait pas ce que l'on aura demain avec quelqu'un d'autre. Comme il faut. Pourquoi Bennett? Bennett qui n'ira pas chez. הוא קצת יותר צעיר, ו... מה זה, את מצביעה לדוגמן או למה? לגיל, זה עניין של... תרגיל. כן, כן, אולי יש לו דעות יותר חזקות לגבי מה שחשוב לי. זאת אומרת, את בנט, למרות שאת מסכימה עם בעלך. אני מסכימה איתו, אבל אולי אני אבוא לביבי, עוד לא בטוח. זאת אומרת, את או ביבי או בנט, או ביבי בטוח. את עוד חושבת בכיוון. כן. B&B. ביבי, הכל זה בי. מרסי בוקו, מרסי, מניפיק, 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 אקסטראודינר. טוב, איך אתה מדבר צרפתית? Je te dis en alliance à Ramat Aviv. נכון. Je dis en France. Ramat Aviv alliance. יש לי מונולוג. רוצה מונולוג? המורה שאלה אותי מה אני הולך לעשות כשאני אהיה ילד בצעיר. אמרתי, En ce qui concerne mon avenir, je n'ai pas encore choisi mon métier, mais après le fond de l'école, j'ai fait d'abord mon service militaire, et après nous verrons.
Alors, extraordinaire. Bye bye. Merci. Thank you, bossy. Shalom, shalom, shalom. שלום לך אדוני, מה שלומך? ברוך השם. מה שמך בישראל? דוד. דוד, alors דוד, comment ça va? Ça va très bien. Je m'appelle Oded. Oded, enchanté. Alors, enchanté, דוד, מה אתה הולך להצביע בבחירות? עוד לא החלטתי. אבל מה הכיוון, מה הכיוון, מה הכיוון? ימין. ימין, זה ביבי, בנט, סמוטריץ'. יש לי עוד זמן לחשוב. בערך, תן לי כיוון, רק כיוון. ביבי. ביבי, פורקווה ביבי? אוהב אותו. אוהב אותו ביבי? אני חושב שזה... Je t'aime ביבי. Exactement. Exactement. פורקווה ביבי, because... פורקווה? אני חושב שהוא המגיד הנכון, לדעתי. הכי טוב. הכי טוב. אוקיי, מרסי בוקו. Y'a pas de quoi. Y'a pas de quoi. מרסי, alors. I want to vote... Yes. For the person who's best for national security. Okay, so what is your name? My name is Natan Shlomo Valadez. Who is the, who is this man that you want to vote for him? Whoever the Shabak says is okay. So who? Well, you'll have to ask the head of the Shabak that. It's a big question. You know what you... מה שלומך? ברוך השם. מה שלומך בישראל? למה? בא לי להכיר אותך בקרוב. אתה מצביע. אני? אשתי לא משלה לספר לך. ואתה שומע על מה שאשתך אומרת. תמיד אני עושה מה שיש. זה ניסויים זה. זה ככה צריך להיות. אה, עבד טוב. אני לא רק עבד, אני עבד נרצה. נרצה, יפה. אז מה אתה עושה בחוץ? מה אתה מצביע בבחירות? למה אתה לא מוריד את הזבל עכשיו? למה אתה לא... הורדתי את בבוקר. נו, זבל אחד? אני הורדתי את... רגע, שנייה, רק שנייה, כבר אני חוזר אליך. מה שמך? שרה. שרה, מה את מצביעה בבחירות, שרה? אנחנו הפעם רוצים שינוי. אז מה זה מפלגת שינוי? אז לפיד. לפיד? יש לנו לפיד. פורקווה לפיד, למה לפיד? אם אנחנו רוצים שינוי ואנחנו רואים כוח יותר חזק, אנחנו ניתן למרכז-שמאל להיות חזקים, עם עוד כמה מפלגות ביחד, ואז יבוא השינוי, בוא נגיד בנט, שר. לפיד. ליברמן. אז כרגע לפיד. לפיד. תודה רבה, שרה, מרסי, מרסי, מרסי. יאללה, חבר'ה, אנחנו עושים לפרסמות, מיד נחזור עם עוד שאלות, תעשה פה שקלוב, אז אני אתן לכם ממש, כמו באימנו גבע, ממש סקר כמה מנדטים קיבל כל כך במפלגה, מה האחוזים, תהיו איתנו, זה יהיה מעניין, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו ערוץ 20 משאל עם ואנחנו עם העם רק ישירות, סקרים, סקרים, עוד בחירות. למי אתם מצביעים? שנדע כבר עכשיו מי יזכה. שנראה כבר נעשה את הסקר האמיתי שלנו. לא נחכה לאיזה סקר של מישהו מרחוק עם סוקרים ופרשנים. ישירות אל העם, הם יגידו לנו. ואז נדע מה הולך להיות. סקר אמיתי, לא סקר, משאל עם אמיתי. כאן בערוץ 20, שימו לב, אנחנו כבר עם החבר'ה, בואו איתי, בואו איתי, בואו איתי. חבר'ה, שנייה, צריך לעבור את המסילות. יצרי, מה שלומך? לא, למה? שנייה, שנייה. היי, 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 היי. איך קוראים לך? גלית. גלית? גלית, תגידי טובה ואת הולכת. מה את מצביעה בבחירות? לאף אחד. די, נו, באמת. לא מצביעה. מה, לא הולכת לקלפי? לא, לא הולכת. אם תלכי, לאן תלכי? לא הולכת, לא הולכת. מה, פתק לבן? כן. למה? כי אין אמונה באף אחד, רק באשר. רק בקדוש ברור. וואי, עוד פתק לבן היום. שלום, מה שלומך? מה שמך בישראל? תאל. איך? תאל. תאל, מה את הולכת להצביע בבחירות תאל? ביבי. ביבי, תסבירי למה, תנמקי, תפרטי. כי אין, הוא... אין חוץ ממנו. אין בלתו, אין בלתו. אין. מה לעשות, אין מה לעשות. טוב, בסדר, תודה רבה. תודה רבה. הלו, שלום, מה שלומך? מה נשמע? מה שמך? יניב גואטה. יניב? כן. יניב, מה אתה הולך להצביע בבחירות האלו? מה אני הולך להצביע בבחירות? תספר לי, תספר לי, אני לא מספר לאף אחד. תספר. תן לי את ההתלבטות, בוא נדבר על זה. האמת, אני מאוד אוהב את נפתלי בנט. נפתלי? אבל מה האופציה השנייה? אין אופציה שנייה. תגיד בנט, למה אתה הולך איתי סחור-סחור? תגיד בנט בימינה. אבל יש התלבטות, אבל... עם מי? מה? מה האופציה? נפתלי בנט לבן ביבי. אה, ביבי הבנט?
כן, אבל... מה הכיוון? אולי ביבי? לא, אולי בנט. אז בנט, יאללה, בימינה. כאילו, אתה אוהב אותו? כן, את כל מה... אתה מאמין לו? כן, כן, כן. את כל מה שהוא משדר, את כל מה שהוא אומר. אוקיי, מעולה. תעצור פה, אני רואה פה. שנייה, יש פה... אדוני, שנייה, תעצור. תודה רבה. איך קוראים לך? שמעון חיה. כבר דיברנו, שמעון, אני אוהב אותך, אהבת נפש. שמעון, תן להם פה לצופים בבית, תסביר להם למה אתה הולך להצביע בבחירות. אני חושב שאם אנחנו נמשיך עם ביבי, המדינה שלנו תפרח. ולמה? אני חושב שכל בר דעת יכול להבין שאיך שהמדינה מתנהלת עם החיסון הזה שאתה רואה אנשים היום מטיילים פה, זה בזכות ביבי. הוא עשה לנו את העבודה. וכל אלה שרוצים להשמיץ אותו ולספר סיפורים, אני חושב שהם סתם אנשים שלא מבינים שום דבר. אני רוצה שתראה פה את ירושלים, איך פורחת. אנחנו נמצאים בכיכר ציון. אדוני, זה המקום המספר אחת של המדינה. לא צריך לספר לך מה קורה בבריטניה עכשיו, בצרפת. מת. מת? מת, אין בן אדם ברחוב. תראה, אני הייתי חי בצרפת, בתקופה ההיא הייתי ישן במרידיה מונפרנס. היה לי שם סוויטה במשך 20 שנה. הייתי הולך שבוע פה, שבוע שם. אדוני, אין כמו המדינה שלנו. עזוב, כל השטויות שאנשים מדברים, פוליטיקה, לא פוליטיקה, אנשים לא מבינים. ביבי, עוד ידברו עליו עוד 100 שנה, מי היה האיש? ואני חושב שאנשים יתפכחו קצת, ואני מאמין שהוא גם בבחירות האלה, הוא ייקח אותם בעזרת השם, ואנחנו נעבור לתקופה יותר טובה. אמן. אז אתה אומר ביבי. אך ורק. אך ורק. שלום, תודה, 100%, תודה רבה. בואי נה, אני מכיר אותך. שאלה קטנה, אני מכיר אותו, איך קוראים לך? שלמה. שלמה, הוא חבר שלי. שלמה, מה אתה כנראה תצביע בבחירות, שלמה? איך? מה תצביע בבחירות? אין משהו אחר. כמו מה? אם היה משהו אחר, הייתי מצביע. אז מה תצביע? בוודאי, ביבי. למה? אין אופציה. אין אופציה, מי? תשאל אותם בכיכר, בגן העצמאות, כל המפגינים. תשאל אותם, אין, מה יהיה? יהיה. אין להם אופציה. אין להם שום דבר, אין להם אוויר יש להם. אז אתה אומר, ביבי? אני שאלתי עשרות מאות. היה פה אחד שאמר לי שהוא מצביע גנץ. מה? היה אחד אמר לי מצביע גנץ. מסכן, גנץ בחור טוב, נפלא, אני אוהב אותו. אדם ישר, אבל לא... לא במקצוע הנכון. הוא לא. ביבי, אין תחליף לביבי. לא, אין. רשמנו. מי שחושב על מישהו אחר, הוא פשוט עוזה. תקרא היום, תראה כל השמאל, תראה מה אומרים, כל אוסלו וכל הברדק שהיה במדינה עשו. מישהו מעמיד אותם למשפט, מישהו מדבר על זה. אני, מי כמוני, אני לא יכול לדבר בטלוויזיה. אני עבדתי, הייתי חשמלאי, החזקתי את כל מוסדות המדינה. עבדתי עוד עם דיין שהיה, ואלון, ודברים שאני ראיתי במו עיניי, אישה גנבה לחם בסופר לפני שנים, אז השופט אמר, למען יראו ויראו. גנבה לחם לילדים שלה, שיהיה להם מה לאכול מסכנים. שמה גנבו, ופשוט אי אפשר לתאר. בקיצור, אז... ביבי. שאלה אותי פעם, גברת... שרובר, הייתי בן בית אצלה, הייתי ממש כמו הבן שלה. יום אחד שאלה אותי, שלמה, למי אתה מצביע? לא עניתי לה. אומרתי, שלמה, זה בסדר למי שאתה מצביע. אני יודעת, אני תורמת כל הכסף שלי גונבים. הם גונבים. הבנתי, אז אמרת הכל. אתה מכיר אותו? משהו לך? בטח מכיר את שלמה, אהלן, אני אבי. אבי, מה אתה מצביע בבחירות, אבי? אני רק לביבי, למה? יש לך מישהו אחר, תגיד לי. לא, אני לא, אני שואל את השאלות, אני לא עונה לתשובות. יש לך מישהו אחר, אני מוכן לשמוע, אבל אין גם מישהו אחר. מה, איך קוראים לך? איך קוראים לך? אה? איך קוראים לך? אלי. מה אתה מצביע בבחירות? ביבי, מה? למה ביבי? למה? מי הוכיח את עצמו עד היום הכי טוב? אין אופציה. אין אופציות, מי תביא? מישהו שבקושי יודע לקרוא טוב באנגלית, מגמגם עם אנגלית, לא... אין אופציה! מה אתה אומר? שהוא ישדר אותי. איך קוראים לך? קוראים לי פנחס כהן. מה, אם אתה מצביע פנחס? אני, הפתיחה שלי, שאני אומר, מה שטוב למדינה, רע לשמאלנים. אמיתי. מה שטוב למדינה, רע לשמאלנים. מה שביבי מצליח, רע להם. לפיד אמר, לא יהיה חמש חיסונים בינואר, רק חמש. עכשיו יש לנו מיליונים בזכותו,
טוב לנו, עם הקורונה טוב לנו. ברוך השם. הבנו. הוא אמר ביבי. למה ביבי? למה ביבי? הוא מסביר למה ביבי, שנייה, הוא מסביר. כן. כי הוא מלך ישראל, אין משהו אחר. אוקיי, רשמנו לפנינו, רשמנו, רשמנו, רשמנו. כל החנויות מלאים, תראה. ביבי מלך ישראל, חי חי. כנראה שביבי הולך לזכור. מלך ישראל. לפי מה שקורה פה, כנראה כבר אנחנו יודעים לאיזה כיוון זה הולך. מקום ראשון. מסתכלים היה לפני 30 שנה, לפני 40 שנה, שלא היה להם מה לאכול. היום אתה רואה את כל הפקקי תנועה, את כל המגדלים, מהצפון לדרום, כל הדברים האלה, מאיפה זה בא, תגיד לי? אני לא שואל, לא מבין בזה. מי עשה את זה? מי עשה? ביבי מלך ישראל. וואי וואי וואי. אדוני עצור, מה שלומך, איך קוראים לך? ברוך השם, אבי. אבי, למי אתה הולך להצביע בבחירות? אני, האמת, אני מתלבט, לא יודע. בוא נתלבט, תגיד לי מי האופציות. מי האופציות? או בנט או ביבי. אז או בנט או בנט. בנט או ביבי. אז מה אתה אומר? זה אותו דבר למעשה. תן לי משהו. בדקה 90 אני מחליט. תן לי כיוון, מי אחוז אתם? אני מציע לביבי נתניהו, הוא גדול, אבל מה? שיפסיק להגיד אני. אם הוא יפסיק להגיד אני, אתה מצביע לו. אז יש פה תנאי, אם ביבי יוריד אני, אתה מצביע לו. משהו כזה. אז בינתיים אתה מחכה לראות שהוא יעשה את הפעולות. כשיהיה פרופיל נמוך, יהיה לו יותר הצלחה. 100%, תודה. או, חיכיתי לך, חיכיתי לך, חיכיתי... מה שמך? ויקטור שלנו. ויקטור, ויקטור, מה אתה מצביע בבחירות, ויקטור? לא, אני השם שלי מקסים, מה? מקסים, מה אתה מצביע, מקסים? מה אתה מצביע? אני... לא, אני לא יכול להגיד לך למי אני מצביע. למה לא? תגיד לי. לא, לא. זה יסודי, לא אספר לאף אחד. אי אפשר, זה... טוב, מה רצה להגיד? מה רצה להגיד? אני רציתי להגיד שהשם יאריך חיים לביבי, שלא יפרוש לנו באמצע הדרך. אוקיי, אני אמשור לו. שיהיו לנו לבד, יאריך חיים בבריאות, ושיתוסף על כולם. שמך? דוד. דוד, למי אתה הולך להצביע בבחירות, אלא? למי שיגן עליי. מי יגן עליך? אני לא חושב שביבי. לא חושב. אז מי? אז תגיד מי? אתה רוצה ש... הכי טוב מכולם. אז מי? תגיד לי מי, אני רוצה לרשום ברשימות. מי? אין למי. אז ביבי. אם אין למי, אז ביבי. ביבי. אוקיי, מה אתה אומר לי? בן כמה אתה? 18. אז אתה יכול להצביע, למי אתה מצביע, אדוני? לביבי. שמך? ארי. אריק, תרשום אריק אומר ביבי. תרשום אריק אומר ביבי, קורא לו כבד. כולם אומרים ביבי. אוקיי, יש לנו עוד אנשים. מה שלומך, ראובן? ברוך השם. למי אתה מצביע בבחירות, ראובן? לש"ס, לש"ס. ש"ס? לאריה דרעי, אלא. פורקווה ש"ס, למה ש"ס? ש"ס זה הרב עובדיה, זה לא... עובדיה, לא, הרב עובדיה. הרב עובדיה, ש"ס, ש"ס. הוא מצביע ש"ס, אלא. בסדר גמור. שמך בישראל? יואל. יואל, למי אתה הולך להצביע בבחירות, יואל? למי שישמור על ארץ ישראל. מי זה? אני אנסה לחשוב על זה. תן לי אבל כיוון. משהו שיקדם את ביבי לראש הממשלה. סמוטריץ' או ביבי? אחד מהם, מי שידחוף אותו, אני איתו. אז הוא היה אותו בעצמו. גם אופציה. אז או ביבי או סמוטריץ'. אמרת. לא, אני מפרש אותך. אני חושב על זה. אבל אתה פרשן נהדר שלי. הכיוון הוא סמוטריץ' ביבי. הכיוון הוא גוש ימין. מה שישאיר את הימין בשלטון, ולא יפיל אותו, אני שם. אז סוג של סמוטריץ', אני חושב, אני יכול להעביר אותך. אתה רוצה סמוטריץ'? אני לא רוצה, אני מה? אתה רוצה ש"ס? התחננת סמוטריץ'. אתה רוצה, יהודה תורה, יהודה תורה? כל מה שייתן לגוש הימין חיזוק, אני איתו. בוא עושים את זה, כרגע ביבי בש"ס, או יהדות, אני צריך משהו, הוא כותב, הוא לא יודע מה לכתוב, הוא צריך משהו יותר ברור. אתה צריך את זה בשביל הזה? כן, לשל סקר. מה אתה רוצה? שישלם, לא רוצה כלום, אני רוצה להגיד את האמת. מה? זה האמת. תגיד את הכיוון, בערך, תן לי את הכיוון. בין סמוטריץ' לביבי, זה הסיפור. אז בוא נלך, כן, אין לו הרבה ביבי, בוא נגוון קצת עם סמוטריץ'. טוב, חבר'ה, אנחנו הולכים לעשות שקלול לכל ה... אמרו פה המון דברים, אנחנו רוצים לעשות שקלול, המחשב הוא מתחיל לחשב, נקרא למנו גבע שיעשה את כל הדברים שקרו פה עכשיו, כי אנחנו רוצים סתם בצחוק, אנחנו נעשה את זה לבד, נעשה את זה אנחנו בשקלול אמיתי, כאן בירושלים, למה מצביעים בירושלים, יש תוצאות, יש מנדטים, חזרו לתשובה הסופית, מיד חוזרים, כבר באים. אנחנו אתכם כאן במשאל עם עם תוצאות משוקללות וסופיות כאן בירושלים. אם הבחירות היו נערכות היום כאן בירושלים, אלה התוצאות שהיו כאן לפי המשאל עם של ערוץ 20. בראש, בפער עצום מכל שאר המפלגות, הליכוד בראשותו של בנימין נתניהו היו מקבלים 56%. רוב של רוב מוחלט. אחריהם, במרחק רב מאוד, היינו מוצאים את ימינה של בנט עם 8%. אחריהם היינו מוצאים את כחול לבן של בני גנץ
גם הם 8%. יש עתיד של יאיר לפיד היו כאן מקבלים בירושלים, אם היום היו נערכות הבחירות, 4% בלבד. אחריהם היינו מוצאים את אריה דרי, שס, עם 4% בלבד. ליברמן, ישראל ביתנו, 4% בלבד גם כן. ובסוף, הציונות הדתית של סמוטריץ' גם הם, 4% בלבד גם כן. עדיין מתלבטים 8% שלא יודעים למי להצביע, וכרגע הם עם פתק לבן. אז לפי התוצאות האלה, הקואליציה, הממשלה, היו הולכים כמובן בקלות רבה לביבי נתניהו, שהיה מקבל את כל הממשלה על כף ידו, והיה מקים ממשלה בצורה קלה מאוד, אם אלה היו התוצאות כאן בירושלים, בבחירות. אבל הבחירות עדיין הן לא קיימות היום, הן יהיו עוד כמה ימים, כמה שבועות, לכן נמשיך ונשאל גם מחר מה יהיו התוצאות, מה יהיה מחר. משאל עם, ערוץ 20, יהיו גם מחר איתנו להתראות בינתיים. שאו שלום.